צהריים טובים חברים באולפן, ברוכים הבאים כאן ליצדון בנס ציונה, מחזור ה-21 בליגה הלאומית. מביא אותנו כאן היום למשחק בין ומסמך כפר קסם להפועל כפר סבא. אבו חצרה עם הסיבוב, כדור טוב לעברו של רוחנה, כדור הולך שמאל עכשיו, זו התקפה יפה של כפר סבא, כדור חוזר לעברו של מספר 10 בלבן, רוחנה מרים את הראש, רוזן גם הוא מצטרף להתקפה, הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, הנה 1-0! יופי של מהלך של הפועל כפר סבא, מסתיים עם הנגיחה הזאת של יואל אבו חצרה, שער ראשון בקבוצתו החדשה, כפר סבא 1, כפר קסם 0, יופי של התקפה בצד הקבוצה של עומר פרץ, הכנסת הכדור של שחר רוזן, אבו חצרה עם ההתרוממות, משקיף את הכדור בפינה של יונתן עוזר. קצה של תומר קשטן, בינתיים הם פותחים לא טוב את המשחק. אבו בקר בר עם הכדור לתוך הרחבה, יונתן עוזר מהגרף. עוד ניסיון עכשיו, שי בן דוד. אבו בקר ברי, לב ראש של רוחנה, יכול להניף את רגל ימין, זה מה שהוא עושה! יואו, הכדור הזה למשקוף. וואו וואו וואו, איזה בעיטה, איזו בעיטה, הוא משחרר אליאן רוחנה. כדור חופשי. איברהים בדיר המחליף ליד הכדור, 25 מטרים מהשער של בקר, בדיר מניף את הרגל, בקר מתופף יפה מאוד. הנה הכדור לתוך הרחבה. יכולים, אולי עכשיו עם לובו ודיו, בוא נראה את הבלגי, לובו ודיו, לובו ודיו בתוך הרחבה, לובו ודיו! וואו! הצ'אנס הגדול ביותר של כפר קסם במשחק הזה. 8 דקות של תוספת זמן, והנה שריקת הסיום! אוי, כמה שזה קשה היה עבור כפר סבא, תראו את השחקנים מותשים על קר הדשא, אבל לאחר 6 מחזורים רצופים.